יס נותנת לכם פלאפון דור שלישי. פלאפון דור שלישי. יס נותנת לכם. לכם. יס נותנת פלאפון דור שלישי. בכל דרך שתגידו, יס נותנת לכם פלאפון דור שלישי. מצטרפים ליס למסלול שבמבצע ומקבלים סמסונג 770. מכשיר פלאפון מתקדם מהדור השלישי. קבלת המכשיר בהצטרפות לפלאפון למסלול שבמבצע בתשלום חודשי וזיכוי בחשבונית יס בעבור המכשיר ל-36 חודשים. יס נותנת.